במרכז המארצות הברית. היו שבטים אינדיאנים באזור של אוקלהומה, והמשפחה שלי, תמיד זה מעניין אנשים, המשפחה שלי נגיעה משבט הצ'יקסאווה, זה משהו, סבא של סבא של סבא שלי, שזה שבט שעל פי המסורת המשפחתית שלנו, אנחנו מגיעים ממש מהנהגת השבט. כן. וואו. עוד יש לך סיכוי להיות איזשהו מנהיג של שבט אינדיאני? חזרת לבקר אותם? תראה, מסתובבים כל מיני יהודים בישראל שאומרים, אני מיוחס לגרא, אני מיוחס לבעל שם טוב, אני מיוחס לדוד המלך, אני מיוחס לצ'יף אינדיאני. כן, זה מאוד מעניין. יצא לך לחזור לבקר שם, לראות במה מדובר? לא, לא ממש. תראה, מדובר כאן עכשיו משפחה של אצולה של אוקלהומה, משפחה מאוד לבנה, מאוד מאוד קתולית, אבל יודעים, יודעים גם, שזורם המשפחה שלנו, גם דם אינדיאני, כן? כן. טוב, תשמע, זה פשוט היה מרתק לשוחח איתך ולשמוע כמה מהתובנות שלך, ובעיקר את כל מה שחקרת וגילית על הרמב״ם, האיש הגדול הזה, וסודותיו של מורה הנבוכים, ספר מרתק. תודה רבה לך, דוקטור מיכה גודמן, שבאת לכאן, ואנחנו נמשיך ונעקוב אחרי מפעלותיך. תודה. תודה רבה. תודה, שבוע טוב. ועכשיו סיפור יפה וקצת אחר. לפני כ3 שנים עלתה דינה סמטה בת ה-15 לישראל עם קבוצת שבט בני המנשה מהודו. דינה, עיוורת מלידה, צריכה הייתה להסתגל לארץ חדשה ולשפה חדשה. היא התגברה על הקשיים בעיקר בעזרת הכישרון המוסיקלי שלה והאהבה הגדולה שלה לישראל וליהדות. גבי ניומן פגש אותה. את 13, אוקיי? 3, 4... עם העברית השוטפת והסלנג הצברי, קשה להאמין שדינה סמטה עלתה מהודו רק לפני 3 שנים. דינה מצאצאי שבט המנשה הגיעה עם משפחתה יחד עם מאות מבני השבט במסגרת מבצע שיזם ארגון שבי ישראל להשבת בני השבט האבוד לעם היהודי. דינה בת ה-15 איבדה את מאורניה כשהייתה בת 6. למרות זאת היא מצליחה להתמודד היטב עם קשיי הקליטה, וכבר יודעת את כל אותיות האלף בית והניקוד. זה נקודה וף חולם. אם אני כותבת מילה באו, זה אני צריכה לכתוב ככה, צורה כזה. אם אני רוצה לכתוב או, זה אני צריכה לכתוב את זה. את היות חירך הזה, אם אני כותבת את השם שלי, דינה. רציתי להודות לשבי ישראל, תודה רבה שעזרתם לעלות לארץ, זה מה שאני כתבתי. לדינה תחביבים רבים, ביניהם קליעת סלי נצרים ואפילו הריגה בנול. אך אהבתה הגדולה נתונה לשירה ונגינה. אני רוצה להגיד שזה כל החיים שלי כמעט. בגיל 12 התחלתי ללמוד לנגן אורגן ולשיר ביחד. פשוט שמעתי שירים של אחרים, שמעתי כל מיני מוזיקה, והתחלתי לנגן בעצמו, למדתי בעצמו, וככה הצלחתי. וואי, איפה הגעתי? הכישרון המוזיקלי של דינה התגלה בהודו כבר בגיל 8. במהלך השנים הספיקה לשיר ולנגן בהופעות גדולות ובפני קהלים שונים. ואחרי זה הם מכרו את הדיסקים שלי בחנויות בהודו. היא הייתה כוכבת בתור הקהילה. מעבר לקהילה גם הרבה נושאים הזמינו לחתונות ושמחות, וכמעט כולם מכירים בה. כל הנשמה תהלליה, הללויה. בארץ לא זכתה עדיין דינה לחשיפה הראויה. כנראה זה רק עניין של זמן. הייתי רוצה לנגן לפני השם כמו עשיתי פעם בהודו. אני בן אדם מאושרת, למרות שאני לא רואה, אבל האמונה שלי, האושר שלי, כאילו, איך אני אסביר לך? זה עולה, כי זה עולה לשמיים. טלי! מה דינה? למרות עברונה, דינה מצליחה לחוש בכל מי שנמצא בסביבתה ולהדביק אותו בשמחת חיים כובשת.
ההולכים בחושך, אור גדול יראו, אפלה מולכת. אתה תשאיר איתי? על הפנסים העומדים מלכת מחפשים ניסים. מקום של כבוד שמור בשיריה של דינה לקהילת בני המנשה. אחד משיריה מספר על אהבת ציון של בני השבט ועל רצונם האז לעלות לארץ ישראל. זיון בנק הוא האור, כן הונאי לואי, נאו בנק הפים לואנחי, תוגל הונדון צמלגי. סיפורה מרגש של דינה שכל חייה חלמה רק לשיר בעברית. ועכשיו קצת מוסיקה יהודית. הוא היה פעם רועה צאן, והיום הוא אחד הזמרים הפופולריים ביותר בעולם המוסיקה היהודית. רבי מחר, אלבומי זהב, אודי דודי, שבוע טוב לך. שבוע טוב. איך זה להיות כוכב? זה לא מסתדר עם האופי שלך ממה שככה קצת למדתי עליך, נכון? זה קצת רחוק, באמת כאילו אני מרגיש שאני חי בעולמות שונים, אבל צריך לעבוד על הענבה. כן, סיפרת שהבן שלך, נדמה לי, אמר, אבא, מה זה, נהיית כוכב, זה לא מסתדר עם מה שאנחנו רגיל, צריך להיות צנוע, האדם צריך להיות אצל עצמו. זה היה באיזו סיטואציה שככה, הגיעו צלמים לצלם אותי במשק שלנו, ופתאום הוא קיבל איזה, הוא התבלבל בעצמו, אבא, אתה מדבר על צניעות ועל ענווה וזה, ואתה הולך, אתה רוצה להיות עכשיו בטלוויזיה, כאילו זה. אז ככה ישבנו שנינו, עצרתי את הצלמים ואמרתי לו, חכו רגע, אני חייב איזה שיחת בירור ביני לבין בני. וישבנו על הדשא וביררנו את העניין. אני חושב שהגענו בסוף למסקנה שאם אנחנו עושים משהו טוב בעולם, אז מותר. כן. גם לגוע בזה קצת. אתה גר עם רעייתך, משפחתך, במושב מעון. מעון. ואתה כבר לא רואה צאן או שאתה... לא, אני מספיק לראות אותם היום באלף. יש לכם מחלבה? מה אתם עושים? לא, יש לנו היום, זה משק בשר. כן. שההתמחות של המשק הזה זה בעצם ייצור כבשים לבשר. וכשהיית רועה צאן, ממש היית מסתובב עם הצאן ככה... היו תקופות, אתה יודע, זה כבר לדבר על זה. אבל אולי שם התחילה יצירה שלך לפעם בך, כשהיית בשדה הפתוח. בטוח שזה נותן השראה. אני חושב שגם היום, כשאני חווה עם המשפחה המלטות או דברים כאלה, אז זה בטוח זה ככה, זה חיים חדשים, זה השראה טובה, אין ספק. אבל אתה יודע, החיים, בארץ ישראל החיים כל יום זה השראה חדשה, זאת לא הבעיה. כן. אתה בעצם, אתה יודע, רואים בחור דתי, זקן, אומרים, זה מוזיקה חסידית. אבל זה בכלל לא. שירים רבים אתה כותב בעצמך, נכון? גם את המילים. כן, גם רוב השירים אנחנו כותבים לבד. אנחנו, כי אני כותב רק עם אשתי, ואיתה אני גם מלחין. ובעצם אנחנו כותבים, והמוזיקה היא יהודית, הכתיבה היא יותר יהודית, הכוונה היא כאילו לא תכנים של בינו לבינה, אבל המוזיקה היא מוזיקה, מוזיקת עולם. כן, אולי נראה שיר שלך ונמשיך לשוחח ברקע. אנחנו פה, כשהופעת בתיאטרון ירושלים, נראה את השיר. חג שמח. לכל זמן בעת, לכל חפץ. לכל זמן ועת, לכל חפץ תחת השמיים. אחד הלהיטים שלך. מה קורה בימים האלה? מה האלבום האחרון שלך הצליח מאוד, אלבום זהב כמו שאמרנו, ואולי נדבר קצת. יש הרי מהפכה הזו של המוזיקה היהודית, כולם מדברים על זה, אולי זה אפילו כבר לא אין לא להיות בתוך המוזיקה היהודית, נכון? מדברים על זה גם, זה אחד מהדיבורים שרצים היום. אבל מצד שני אני חושב שיש איזה מעין התקרבות היום בתוך העם. אולי האיום האיראני, אתה רואה, אם יש משהו טוב גם בזה, אז יש משהו טוב בזה. זה גורם לנו לרצות להכיר אחד את השני. בסופו של דבר, אם נצטרך לשכב במערב, אחד עם כיפה ואחד בלי כיפה, אז ההיכרות הזאת היא טובה, וכנראה זה המוזיקה, זה המחבר הכי טוב שיש. כן. אתה בן העדה התימנית, נכון? כן. ורעייתך מפולניה מגיעה. כן. ומה אוכלים בבית?
גפילטה פיש עם חילבה. וזה עובד, זה נהדר. זה צריך להיות פינת המתכונים שלכם. וזה באמת עובד.